תקפים שהגיעו עכשיו. אנחנו ברבע גמר באליפות ישראל, ביבו, ברייקדנס, ברייקינג, שנכנס השנה לאולימפיאדה באופן רשמי. המנצח הטוס לייצג בצרפת, יש לנו פרסים, מתנת הוט מובייל וקרביץ וג'יפה. יס. היי. אוקיי, חברים, שתי כניסות לכל רקדן. וואו, איזה חתיך אתה. אנחנו הולכים לפגוש בחצי. אפרי צ'י, let's go. Oh yeah, oh yeah, oh yeah.